כתב רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי, בפרשת ניצבים, שכל אישה תשתדל בעשרת ימי תשובה לעשות הפרשת חלה עם ברכה, כדי לבוא עם עוד מצווה ליום הדין. תשתדל לעשות את זה בעשרת ימי תשובה, עוד בפרט שאנחנו בערב שבת פרשת ניצבים, יום שישי כידוע דבר בעיתו מטוב, חטא אדם הראשון קרה ביום שישי, לכן אם אישה תעשה את זה בערב שבת תשובה, תבוא עליה ברכת הטוב בכפל כפליים בעזרת השם, כידוע שהיא פגמה בחלתו של העולם, האדם הראשון נקרא חלתו של העולם, היות והקדוש ברוך הוא קיבץ את האפר שלו מארבע רוחות השמיים, והרווה וגיבל את זה עם מים ביחד, אז יצא לנו כמו מעין חלה כזאת, והיא פגמה בחלתו של העולם, התיקון שלה, כידוע זה הפרשת חלה, ועוד יותר אם היא עושה את זה בעשרת ימי תשובה, כותב הבן איש חי, עוד יותר אם היא עושה את זה ביום שישי, ערב שבת תשובה, דבר בעיתו מטוב. בשבת תשובה לא יקרא הפטרה, כי אם אדם גדול ונשוי ולא נער, ככה כתוב בספר מועד לכל חי, ועוד כותב החידה הקדוש, שצריך מאוד להיזהר בשבת הזאת, בכל פרטי חומרות שבת, ובפרט ייזהר שלא לדבר דברים בטלים וענייני מקח וממכר ואמירה לגוי לעשות מלאכה שיש בעוונותינו שמקילים בזה בשאר השבתות שלא כדין. חושבים כל דבר מותר להגיד לגוי, למדנו הלכות גוי בשבת, אמירה לגוי בשבת זה לא דבר פשוט בכלל, אז עוד יותר להיזהר בזה בשבת הזאת. ואומר מורנו הרב יורם אברג'יל, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאם בשבת רגילה כתב הבן איש חי שמה שנעשה בשבת שווה אלף פעמים יותר ממה שנעשה ביום חול, על אחת כמה וכמה בשבת תשובה שהיא מתקנת את כל השבתות של השנה כולה, ולכן מי שמתחזק בשבת הזאת בכוחה לכפר על כל מה שחטא בכל השבתות, בכל ימי חייו, כמו שאמר לנו מורנו ורבנו הארי הקדוש. וכן יש בכוחה להשפיע לו כוח והערה עצומה לשמור היטב את כל השבתות של השנה החדשה, ושלא ייקשל בחילול שבת אפילו בשוגג. למה? כי זה ראש לכל השבתות. השבת הזאת זה השבת הראשונה של השנה. שבת תשובה זה השבת הראשונה של השנה. אז יש לה כוח לתת כוח, הרבה כוח והערה לכל השבתות של השנה כולה. שבוע שעבר הייתה שבת האחרונה של השנה. השבת הזאת זה השבת הראשונה של השנה. וכתב בספר רואי לסחר על השבת הזאת, אם ישמרו כל ישראל את השבת כהלכתה, תהיה השבת עצמה למליץ עבורם, ותהיה תשובה מוחצת לכל המקטרגים. ולכן, מרגלה בפומה של האנשים לקרוא לשבת הזאת, לא שבת תשובה, אלא שבת תשובה. כי השבת היא משיבה, עונה לכל התלונות נגד עם ישראל. דבר נוסף וחשוב, ייזהר כל האדם לפרוע את כל חובותיו לפני יום כיפור, גם בהלוואה שהגיע הזמן שלה, או שקנה מוצרים בהקפה ולא שילם עליהם עדיין, וגם שכר פועלים שעדיין לא שילם, כי אמרו רבותינו שהדבר הראשון שמקטרג ביום הדין זה גזל. גזל מקטרג בראש. ויותר צריך להיזהר לשלם את כל הנדרים לבית הכנסת, או לכל ישיבה, קופת צדקה וחסד שנדר, שנדר להם שמי שמאחר ולא שלם ועובר עליו שלושה רגלים, שלושה רגלים הווה אומר פסח, שבועות וסוכות, יש מי שאומר לפי הסדר הזה, יש מי שאומר לא לפי הסדר הזה, עובר על לא תעשה. איזה מצוות לא תעשה? כי תדור נדר להשם אלוקיך, לא תאחר לשלמו. וגדולה מידה טובה ממידת הפורענות פי 500, ולכן מי שמשלם את כל מה שצריך ככה לפני יום כיפור, זוכה שנבראים מלאכים מאותם מצוות, והם מסנגרים עליו בעזרת השם ביום הדין שיצא לחיים טובים ולשלום.